אז מה זאת השקעה? השקעה היא ויתור על הוצאת כסף שיש לי היום, מתוך תקווה שסכום הכסף הזה יגדל בעתיד. במקום לבזבז את הכסף היום, אנחנו משקיעים אותו בסוגי נכסים שונים, ומקווים שהערך שלהם יעלה, ואנחנו נרוויח. אז איפה אפשר להשקיע את הכסף? המקום הראשון שאפשר להשקיע בו כסף הוא נדלן. מילה גדולה שמתארת את כל הנכסים שאי אפשר להזיז אותם. דירה, בית, מגרש, את כל אלה אפשר להשכיר ולהרוויח מזה כסף. כמו כן, אנחנו מקווים שבעתיד, אם הערך שלהם יעלה, נוכל למכור אותם ולהרוויח גם מזה. המקום השני שאפשר להשקיע בו כסף הוא הבורסה. שם קונים מניות במטרה למכור אותן ברווח בעתיד. עוד מקום שאפשר לשים את הכסף שלנו כדי שיצמח הוא מטבע חוץ. בשפת העם, מתח. אנחנו קונים כסף של מדינה אחרת, דולר אמריקאי או יורו אירופאי, מתוך תקווה שבעתיד הוא יהיה שווה יותר שקלים. אז נוכל למכור אותו וגם להרוויח. המקום האחרון שאפשר להשקיע בו את כספנו הוא הקמת עסק פרטי. חברת משלוחים, קיוסק, בית קפה או כל רעיון אחר שעולה לכם לראש. בדרך כלל להקים עסק עולה כסף, וכאן אנחנו מתפללים שהעסק שלנו יגדל וירוויח. חשוב לזכור, כל עוד אנחנו מחזיקים בנכסים שהשקענו בהם, קשה לדעת אם הפסדנו או הרווחנו. את זה נדע בוודאות רק בסוף התקופה.